אין הרי שעושה בה סיר, ואין הרי שיודע לה לשיר, נכון. אין אריה עם כזה מין זנם, ואין אריה עם אוזניים של אר? נכון. אין אריה שמחטט בה. יש אריה כזה. ואין אריה שבשמיים. פוצ'ו. אז מה זה אריה עם המקטרת הזאת? סתם ציור, בוא תביא לי. אני רוצה אבל לקרוא לגמות את חנן הגנן. תכף, אני רוצה רגע שתקום, אתה יכול לקום בבקשה? אני יכול לנסות. שאת יכולה שנייה לזוז? קודם כל תביא לי משיקה וחיבוק. בואי שירה, בואי לאמא. שירה, לכי לאמא. עדי בן 8, או הבכור מבין 4 אחים. כשהוא היה בן שנה, נכנסנו אותו לגן פעם ראשונה, אז היה כל מיני מחלות חום ויראליות כאלה, ובאחת מהבדיקות דם גילינו שיש לו CPK. מאוד גבוה, שזה אנזים שמעידו על פירוק שריר בגוף. זה הוביל לסדרת בדיקות שבעקבותיה גילינו שיש לו מחלה שהיא נקרא מחלה פרוגרסיבית. מחלה שהיא לאט לאט מתקדמת, עם הזמן יש החמרה במצב. כרגע, לשמחתנו, במצב מעולה יחסית, עדיין קשה לו לקפוץ, קשה לו לרוץ, קשה לו לטפס, להתכופף, להרים דברים. פעולות כמו גרוב גרביים, נו נעליים, להוציא דברים מהתיק בבית הספר, להכניס דברים, לסחוב את התיק. דברים קטנים שאנחנו לא חושבים עליהם ולא מרגישים אותם, אבל הוא חווה אותם פיזית. עושה קצת בעיות מבחינה פיזית ומבחינה של מהירות, אבל לפעמים זה, אבל זה לא עושה קשיים בחוכמה. למה? יחסית אני תלמיד מאוד חכם בבית הספר שלי. ו... צנוע. כן, צנוע מאוד. ולא כל דבר שאני רואה, שאני רוצה, אז אני ישר מבקש מאמא. ויש לי שלושה אחים. זאת שירה, יש לי רק אחי אחד ושתי אחיות. והאחות השנייה היא קטנה ימני בשנה, קוראים אלה, והיא גם קצת יותר גבוהה ממנו. קצת? פוצים, איך שאומרים את זה ברומנית. ככה אומרים קצת ברומנית. הם רוצים לספר. איך יש פה ילד, וזה מדהים, חכם, בלבי, מצחיק, שבעצם יש לו בעיה. בעיה שפעם חשבתי שיפתרו אותה בעוד 10 ימים, וגיליתי שכנראה בעוד 10 שנים. באמת, כאילו, יכול להיות שעד שאני אהיה מבוגר כנראה, אז ימצאו תרופה וזה. שרק ימצאו קודם. כן, קודם כל ימצאו. בעזרת השם. אני מקווה שלא ימצאו את התרופה הזאת במונח של חיצון. למה? כי חיצונים קצת מלחיצים. באמת. בסדר. שירה, טעים לך עגבניה? רגע, הוא הולך. קצת קשה לו ללכת, קשה לו לרוץ, קשה לו לקפוץ, קשה לו לרדת או לעלות במדרגות. באופן כללי, הגישה שלנו לחיים היא כזאת
הוא יכול לעשות הכל. ויחד עם זאת, שתמיד זה בסדר לבקש עזרה. אז בבית הספר יש לו סייעת צמודה שמלווה אותו את כל שעות הלימודים. בכל שאר הזמן אנחנו מלווים. מדהים, אבא שלו. עכשיו בתקופה כזאת של כדורגל. אבל אתה יודע כמה שהוא מצליח, סייעת ככה קצת עוזרת במידי פעם כן מולד בכדור. הוא במועצת תלמידים, הוא פעיל בכל מיני חוגים אחר הצהריים. הוא ילד מאוד חברותי. אי אפשר. סליחה, אני משוחדת, אבל אי אפשר שלא להתייחס אליו ביחס מועדף. אגב, לא בגלל המחלה. ההיילייט של השבוע שלו נראה לי זה באמת. נפה של קרמבו. באמת, אתה לא מוותר על זה גם אם הוא חולה, גם אם הוא עניין, גם אם קודם כל, לפני הכל קרמבו. הוא מרגיש שהוא שווה ושהוא יכול להוביל, שהוא יכול. הוא שומע שיחה שלי עם קרוב משפחה שראה תוכנית טלוויזיה, ששם ראינו איזשהו פרופסור, ראינו בטלוויזיה איזשהו פרופסור שאמר שהם מאמינים שבעשור הקרוב, תמצא תרופה למחלה. והוא היה כל כך נרגש, אני לא ידעתי שהוא היה כל כך נרגש, שהוא בכלל הקשיב לשיחה הזאת, אבל הוא הקשיב מסתבר. הוא היה מאוד מאוד נרגש מזה. ואחרי כמה ימים הוא דיבר על זה בעצמו, הוא סיפר ממש בהתלהבות. ואז שאלנו אותם, הוא יודע מה זה עשור, כמה זמן זה? אז הוא אמר שעשור זה 10 ימים. כשהסברנו שעשור זה 10 שנים, הוא היה כל כך מאוכזב. ממש, כי אם קודם דיברתי על הסף תסכול הממש גבוה, אז זאת למשל הייתה נקודה כזאת שמבחינתו הוא רוצה שתהיה תרופה אתמול, לא בעוד 10 ימים. ביום ראשון אני נמצא גם בקורס מיוחד שרק כמה מהתלמידים המצטיינים נמצאים בו. זה קורס שנקרא מילים, ואז זה מאימא של חבר שלי שגם הוא הולך איתי לחוג, לוקחת אותי לבריכה. כבר חצי שאנחנו מגיעים, מחליפים בגדים לבגד ים ומשקפת, ואז אנחנו נכנסים למים עד עשרה לחמש. אנחנו הולכים לחוג טופים, כי אחרי מקלחת, ואז אנחנו מטופים שם ונדנים על כל מיני דברים. ואחרי זה אנחנו כאילו נפרדים, ואז כל אחד הולך לבית שלו. אני הולך עם אבא שלי כי... ולא עם אימא של חבר שלי, כי אחר כך אבא שלי מגיע באמצע, לקראת הסוף. בבית הספר יש לי סייעת שעוזרת לי עם כל מיני דברים, כמו למשל בהפסקות אז היא הולכת איתי וכדי לשמור עליי שלא יקרה לי כלום. איך אתה מתמודד עם החברים שלך בהפסקות? יש לי המון חברים, כמעט כל הכיתה. לא הבנתי. התכוונתי שיהיה לך בהצלחה להופיע אחריי. אני גם ילד, גם חמוד וגם מיוחד. מה? לא היית פה בשנה שעברה. בהופעה שלי, כל השורה הראשונה עשתה פיפי במכנסיים. ומאוד מפריע לי, כן, ראיתי שכולו מוקדש לאנשים עם צרכים מיוחדים. למשל, יושבים עם כוכבים. או... ההליכה המאוד איטית למיליון. אני גם מאוד אוהב כדורגל, ואני מאמין שיש לי סיכוי להצליח. אני רץ כל כך לאט, שיום אחד אגיע לנבחרת ישראל.